שלום לכולם, זאת שוב אני מיכל, ורציתי הודעה קצרה לפני שאני מתחילה את הסרטון. פשוט בעצם עברתי מקום ואני חושבת שהתאורה יותר טובה. תרשמו בתגובות למטה מה אתם חושבות, את המקום הקודם או את המקום הזה. ובעצם היום זה סרטון טאג הסטאר, ואני יודעת שקצת עשיתי אותו יותר מאוחר. אוקיי, והנה כל השאלות, ויש לי פה 11 שאלות. אז אחד, מה הריח הכי אהוב עלייך בסטאר? ואני וגם בכל העונות, והבאתי דוגמה את הנר של איקאה, כן, כבר השתמשתי בו קצת, ויש לי עוד אחד. 2, האם את משנה את שגרת האיפור שלך בסטאר? כן, קצת, כי הטרנדים משתנים והכל בכל זאת. 3, כובעים או צעיפים? ברור שצעיפים, כי אני לא מסתדרת עם כובעים, זה פשוט מעצבן אותי, אני לא יכולה. 4, מה המשקה האהוב עלייך בסטאר? שוקו חם. 5, שוקו, קפה, תה או פיוזדי? אני מעדיפה שוקו, תה ופיוזדי. כל פעם משהו אחר. 6, את אוהבת להקים קיצים בסתיו כאילו זוהרים, או יותר להקים כהים יותר? אני מעדיפה יותר כהים, כי זה קצת מוגזם ללכת עם זוהרים. כן. 7, האם את משנה את שגרת הלילה שלך? כן, קצת, כאילו אני שמה רק את הג'ל ניקוי וזהו. 8, האם את משנה את שגרת הבוקר שלך בסטאר? לא. 9, איזה יוטיוברית, אפשר גם 3, את הכי אוהבת לצפות? יש לי 4. אשלי, שרית, מיטל, ליאת, 5 יש לי, שכחתי את השם שלה. אשלי, שרית, מיטל, ליאת, שכחתי את השם שלה. כן, היא בלונדינית כזאתי, שיער ארוך. שכחתי, וסליחה אם אתם שומעים רעשים ברקע. 10, באיזה קרם ידיים את משתמשת בעיקר בסתיו? אני משתמשת באותו קרם ידיים בכל העונות, הכל. פשוט זה קרם טיפולי גם לידיים וגם לציפורניים. 11, האם את נשארת עם אותו ג'ל ניקוי לפנים בסתיו? כן, זאתי בעצם הייתה השאלה האחרונה, סרטון ממש קצר. ובעצם רציתי לשאול אתכם עוד כמה שאלות. רציתי לשאול איזה סרטונים אתם רוצות, כאילו שאני אעשה עוד, כאילו יש לי עוד תכנונים, ואני בערך בסוף החודש, שזה בעצם עוד קצת ממש, אני יודעת שאנחנו עדיין התחלנו, אבל כאילו זה כבר נחשב אמצע חודש. אני אעשה גם מומלצים ומאכזבים, וגם מועדפים, וגם מוצרים שסיימתי אם אני אקנה שוב, או לא. אז תרשמו לי עוד רעיונות לסרטונים למטה. אם אתם עדיין לא נרשמות לערוץ, אם אתם עדיין לא רשומות לערוץ, תירשמו פה למטה, וכן, אם אתם עדיין רשומות, פשוט תנסו להביא גם לחברות, אוקיי? תמות שלכם שגם אוהבות את הנושא וגם כאילו מתעניינות והן עדיין לא רשומות אצלי, אז כן, תגידו להם שיש לי ערוץ ופשוט תכירו להם, אוקיי? אז והייתה לי עוד שאלה אם אתם חושבות שכאילו לשנות עוד מקום, לא הקודם ולא זה, אני חושבת אבל שזה ממש טוב, כי גם זה לבן, גם יש פה תאורה יותר טובה, כאילו אני יושבת ממש קצת, נגיד הנורה יותר שם באלכסון, ואז כאילו זה בא לפה. אז כן, או שאתם רוצות שאני אשב מול החלון, למרות שזה לא כזה טוב, כי החלון שלי פשוט שם, על קיר ההוא, ואני פה. הבנתם? אז אני צריכה כאילו לשבת שם, ואז רואים את כל המיטה והכל. אז אני חושבת שעדיף שלא, ופה זה גם רקע לבן נקי יותר טוב. וכן, עדיין, אני חוזרת עוד פעם, אם אתם לא רשמות, תירשמו לערוץ, אהבתם את הסרטון, תעשו לייק, אתם רוצות לרשום משהו בתגובות, תרשמו למטה.
וכן, אז זהו, אם אתם רוצות עוד סרטונים, למטה. אז זהו, אז ביי.